נשמת אדוני מורי רבי הקדוש, מרדכי בן יוסף, וכובד נשמע. עשו כל אחד מיכאל.
שכבתי ואשנה קיצותי כי אדוני שמחני ידעתי אדוני כצדק משפטיך ואמוני ניתני למה אדוני תזנח נפשי תסתיר פניך ממני אדוני אלוהי ישועתי יום צעקתי בלילה נגדך לולי האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים שוב אדוני חלצה נפשי יושני למען חסדך יזבאו עצי אדוני ארזי לבנון אשר נטע ואדוני משגב לדח משגב לטעות בצרה הנה כי כן יבורכך גאה וריב אדוני למה אדוני תעמוד ורחוק תעלים לטעות בצרה הודו לאדוני קירו בשמו הודיעו בעמים עלילותיו, ברכו אדוני כל צבאיו, משרתיו, עושה רצונו. קבו, קיוויתי אדוני, ויית אליי, ואיש מה שבעתי. נדבות פי רצנה אדוני, ומשפטיך למדני. על כן עודיך בגויים אדוני, על שמך זמרה. רוצה אדוני, יצא ראה, ואת המאחלים לך זו. זה היום עשה אדוני, נגיד המשמחה בו. בואו נשתחו ונכרע. נברכה לפני אדוני עשני, דרשתי את אדוני וענני ומכל מגורותיי צילני אדוני, אם נלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים חלצני אדוני, מאדם רע, משחמסים תנצרני שבתני כצדקך אדוני אלוהי ואל ישמחו לי, זמרו לאדוני יושב ציון, נגידו בעמים עלילותיו. הודה אדוני כצדקו, ואז אמרה שם אדוני על העליון. ואני לך בטחתי אדוני, אמרתי לו, היה אתה. ובשם אדוני מעשיך אדוני מעודם קום מחשבותיך הריעו לאדוני כל הארץ פיצחו ורננו וזמרו ואני אליך אדוני שמעתי ובבוקר תפלתי תקדמך אדוני יאהבתי מהון ביתך ומקום משכן כבודיך אם אמרתי מטה רגלי חסדך אדוני שדני כי אתה אדוני מחסיר לנו שם דמונך ימין אדוני רוממה ימין אדוני עושה חיל יראה אדוני פתחו באדוני
עזרא ומגינם, הוא אדוני, צילה נפשי משפת שקר מלשון רמייה. אדוני ישמור מכל רע, ישמור את נפשך אדוני, ישמור צאתך ובחמת עבד עולם. מי ימלל גבורות אדוני, ישמיע כל תהילתו. מחסדך אדוני עלינו כאשר יכנו לך. אל תעזבני אדוני אלוהי, אל תרחק ממני. עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ירננה עודי אדוני מאוד בפי. ובתוך הבימה עלינו גדול אדוני מולל מאוד, ולגדולתו אין חקר עודי אדוני בכל ליבי, אספה כל מקלותיך. היא כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו. זכור רחמך אדוני וחסדך כי מעולם המה, הנה אין אדוני ליראיו למחנים לחסדו. אדוני מנת חלקי וכוסי אתה כל תומך גורלי, אדוני בשמיים יחיו כיסור מחותו בכל מה שעלה. כי רוצה אדוני בעמו יפאר ענבים בישועה, סומך אדוני לכל הנופים וזוקף, לכל הכפופים ישם אדוני ברחמתה ועד עולם. בי אדוני לי למשגב אלוהי לצום אכסני, בני אדוני בו שערה להחית מארץ זכרם. תנגע לאדוני ויתן לך משאלות ליבך, שמע אדוני וכל עיני אדוני עוזר לי, שוב אדוני מתי ונחם על עבדיך. אוהב אדוני שערי ציון מכל משכנות יעקב, חי אדוני וברוך צורי וירום אלוהי אישי, כי בחר אדוני בציון ליבה למושב לו, קראתי בכל לב ענני אדוני. חוקך אצור הצדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו אדוני שומריך, אדוני צלך על יד ימינך, יחל ישראל אדוני מעתה ועד עולם. לך יוי לומים,
ינוב וינצח לך אלוהי הישיגי והשגל לך אלוהי לויז ויואנו לך אלוהי הפדיס ויפייב ומאיר לך אלוהי הצבי והצדק לך אלוהי הקריאו ויקדישו לך אלוהי רואין ויורוי מייביס לך אלוהי הישיר וישבח לך אלוהי התהילו מהתפרס לך אלוהי הישיר וישבח לך אלוהי התהילו מהתפרס לך אלוהי
Yeah.
למעלה מהטבע. כל העניינים למעלה מהטבע. אנו! שבת מלכתה, שישה ימים מתברכים. אוי זה
He must be שנשב לבטח תהיה עם הטעם נפלת על כל סמים Oh, they are sick.
התפילות של פאר, נפתחים השערים, סייעתא דשמיא, התקבלו כל התפילות ברצון. כל עם ישראל והעולם כולו, שישכון בשלום. אמן. בת גילה, בשה, בת
דילה, יעקב בן חנה, דן בן חנה, שלום, חנה בת ציפורה. גם משפחת סלמה, דוד וסיליה. מחר בוא נלחם, זונם ולוי וכל משפחת. אדוננו מורנו הקדוש, נלחם בן יוסף, כולנו זה הצוקה. אמן. אחרי החטא האמונתי, כל הנביאים והקשורים אלינו. זהו רבה, כל קהילות הקודש, ארץ ישראל שמחוץ לארץ, שיהיה הצלחה בבית הספר, אמן. הצלחה בקהילות, באהבה, שמירה, אחווה ושמירה, ברירות, שמירה מכל, אין להקיש. Catching. Thank you.
Thank you.